אנשים, מה נשמע, מה קורה? אני אליה, בעלים של הבית ספר לימודי קונדיטוריה דיגיטלית, הקונדיטורית אליה, ואיזה כיף שחזרתם עוד פעם לערוץ שלי. אז היום החלטתי להכין אתכם עוגת שוקולד משודרגת, גבוהה כזאת, והחלטתי לעשות לכם אותה הכי נגישה. אני יודעת שיש כאלה שבבית שלא יודעים להכין גנש, לא יודעים להכין עוגה. עשיתי לכם את העוגה הכי מרשימה, הכי טעימה, שהיא גבוהה כזאת והיא עסיסית, ואנחנו מצפים אותה בממרח שוקולד ואגוזי לוז מלמעלה, וזאת עוגה מדהימה, כזאת יפה, יש לה כזה לוק, היא גונבת את ההצגה, אימאלי של מתכון. אז בואו ביחד ואני אראה לכם איך אני עושה את העוגה הזאת, את הגרסה היותר משודרגת שלה, שממש ככה שחותכים באמצע, שמים גנש, כזה קרם פרליני וכל מיני דברים טובים, אפשר למצוא בקורס קונדיטוריה שלי, הפעם עושה לכם את זה קל, כזה שיהיה לכם קל ונעים. בואו ביחד ונכין את העוגה. אז למתכון שלנו נצטרך כוס ושליש של מים, מים רותחים מהקומקום, ממש להשתמש בהם, ו... כוס אחת של שמן. נשתמש גם בשישה ביצים ושקית אחת של אבקת אפייה, כף אחת של תמצית וניל וחצי כוס של שוקולית. נשתמש גם בשתי כפות קדושות של ממרח שוקולד שאוהבים, זה מסמיך ועושה את הכל ככה יותר פאג'י ועסיסי, ולכן זה ממש ממש מומלט. נצטרך גם 5 כפות קדושות של אבקת קקאו ושתי כוסות קמח, תנפו את הקמח, זה מעברר אותו וזה עוזר לו ממש גם אם אתם לא דתיים, וכוס וחצי של סוכר. אז בקערת המיקסר אני שמה יחד את כל הביצים שלי, אני מחברת את קערת המיקסר למיקסר, מחברת וב בלון ומקציפה הכל יחד. ובגלל שאני מקציפה את הביצים שלמות, אז זמן ההקצפה כאן הוא יותר ארוך מקצף חלבונים בלבד, זה ייקח לכם לפחות 10 דקות, תנו למיקסר לעבוד. ברגע שיש לכם ככה טיפה מתחיל להיות קצף, אני מוסיפה עליו בעדינות את הסוכר, ומקציפה 10 דקות עד שיש לי קציפה כזאת בהירה, תפוחה, זה מכפיל את נפחו, אני עוצרת וממשיכה הלאה. אז הקצף שלי מוכן, תראו איזה יפה הוא. מה שאני עושה עכשיו, אני מנמיכה בעצם את המהירות, ואני מוסיפה בעדינות בזרם דק את השמן. אני רוצה שהשמן ייבלע לי ככה יפה בתוך הקצף הזה, ומה שבעצם קורה אם נעשה מהיר, אז זה יעוף לכל עבר ויצלחלך. עדין כזה, מהירות יותר נמוכה, נוצאת ככה להכל להיבלע כמו שצריך, ואני עוברת לשים את הממרח שוקולד שלי. כל העוגה הזאת היא בקערה אחת, במיקסר אחד, לא מסתבכת אותה יותר מדי. אחרי שהוספתי את השמן, אני מוסיפה את הממרח שוקולד, גם ממרח שוקולד הוא שומני קצת, אז זה עובד כזה ביחד, ואני מכניסה ומפעילה שוב במהירות איטית. מה, אפשר גם לערבב את זה ביד, אוקיי? אבל למי שכוח, זה המון המון לערבב. אז המיקסר עובד, מערבב לאט לאט, מחבר לנו את כל המרכיבים, ואנחנו כל פעם נוסיף לו קצת, כדי שהכל ייבלע כמו שצריך. אז אני מוסיפה גם את התמצית וניל, וגם את האבקת אפייה. המיקסר עובד במהירות איטית, מחבר הכל ביחד, לא שובר לי את הביצים, הכל עובד כמו שצריך. ואני עוברת לשלב השני של להוסיף את האבקות. מה שבעצם אני עושה, אני מוסיפה אותם בכף כל פעם קצת, אפשר גם הכל בבת אחת, הסיבה שאני לא רוצה שהכל יעוף לי ככה לכל עבר, אז פשוט המיקסר מערבב, מאבד הכל ביחד היטב, אני מוסיפה את מה שאני צריכה תוך כדי. אז הוספתי את כל האבקות, גם את השוקולית, גם את הקקאו. עכשיו מה שאני עושה, אני מוסיפה את המים הרותחים. פשוט שם אותם ככה, שימו לב, זה ממש חם, יש עדים שיוצאים, וכאן חייב להרבב מהר, אחרת הביצים יכולים להתבשל לכם. אז כזה כדאי להרבב. תקשיבו, המים הרותחים הם כאילו מבשלים את זה בישול ראשוני, ואז נשאר עסיסי כזה, העוגה, והיא לא מתייבשת, אל תוותרו על המים. קיבלנו את הבלילה הזאת שהיא שוקולדית ועסיסית, והיא ככה נראה טוב. מה שאני עושה עכשיו, אני מוסיפה את הקמח. וגם כאן, כל פעם אני מוסיפה כף אחת של קמח אל תוך התערובת, עד שכל הקמח שלי נבלע כמו שצריך, אין לי גושים ויש לי בלילה יפה של עוגת שוקולד. בגלל זה אני אוהב את המתכון הזה, הוא כל כך קל, הכל בקערה אחת, הכל כזה עם אותו וב, לא צריך כזה להסתבך, גם מקציף ביצים, גם ממיס ככה את הגושים של הבצק,
אחלה מתכון. הבלילה שלי מוכנה, תראו איזה יפה היא. היא ממש ככה שחורה כזאת, היא לא בעדינות, היא ממש יש לה צבע טוב, ומה שאני עושה עכשיו, אני עוברת לתבנית שלי. אז יש לי כאן תבנית, אתם בטח מכירים אותה, היא קלאסית, יש אותה במלא מקומות. מה שאני עושה, אני לוקחת פה רבע מרגרינה, זאת אומרת 25 גרם, ואני משמנת היטב, טוב, טוב, טוב. יש כאלה שעובדים עם התבנית הזאת בלי לשמן. אני תמיד אמליץ לכם לשמן אותה כמו שצריך. אני מרגישה שזה גם עושה יותר טוב לעוגה. אז ממש את כל ה-25 גרם האלה אני ממיסה ומורחת ככה היטב על כל הדפנות שלי. לא לשים נייר אפייה, נייר אפייה עושה כמטוטים, הוא פחות מתאים לתבניות עם צורות, הוא יותר מתאים ככה לעוגיות. כשאנחנו רוצים לקבל את הצורה הגבוהה והיפה הזאת, זה יוצא מעולה עם תבנית משומנת. וכעת אני מעבירה את בלילת העוגה אל תוך התבנית שלי, ואני הופעה את העוגה שלי ב-170 מעלות, בסדר? חום בינוני גבוה, לא יותר מדי גבוה, במשך 70 דקות. ככה העוגה שלי נראית אחרי האפייה, אני נותנת לה להתתנן, להגיע ככה לטמפרטורת החדר לפחות איזה שעתיים, ואז בעדינות אני יכולה לחלץ אותה. אתם רואים שהדפנות ככה מתנתקות של העוגה מתוך התבנית, זה בגלל המרגרינה. אני מעבירה סכין, אל תעבירו סכין חדה מדי שלא ככה תעשה לכם חורים בתוך התבנית, אלא ממש בעדינות. אני כאילו מרפרפת כזה מעל, לא יותר מדי ככה חותכת עמוק, ונכנסת רק כדי שיהיה לי יותר קל אחר כך לחלץ את העוגה. ומה שאני עושה, החלק התחתון הוא נשלף, בעדינות אני דוחפת ככה כדי שהעוגה לא תישבר, מאוד חשוב שהעוגה תהיה קרה. מלמטה דוחפת בתנועות עדינות כדי שאני אוכל לחלט את העוגה כמה שיותר בקלות, ואז אני מחזיקה את השפיץ המרכזי, מוציאה את העוגה ותראו איזה יופי. ועכשיו אני רוצה לחלץ אותה גם מהתחתית ומהמרכז שלה, ולכן עוד פעם לוקחת את הסכין בעדינות. מכניסה, לא פורסת את העוגה, אלא אני משחקת בקו התפר הזה שבין העוגה לתבנית עצמה, בגלל זה צריך את המרגרינה. זה הקו הזה שאנחנו חותכים עכשיו, את השרווה הזאת של המרגרינה המרוחה, של השמן הזה, זה מה שבעצם אנחנו עושים. אני כל הזמן שומרת לא לפצוע את העוגה. זה ממש חשוב, ומחזיקה את הראש הזה ומסובבת אותו כל פעם, ואז גם יותר נוח לעבוד ככה. עכשיו תראו, אחרי שפירקתי את כל העוגה מהמסביב שלה, אני מחזירה אותה לתבנית. ואני אסביר לכם גם למה. אתם רואים את שלושת הצובטנים האלה? אני שמה צלחת, והצובטנים האלה בעצם תופסים את הצלחת. הם עוזרים לי שהעוגה תתהפך בשלמותה, ולכן תחזירו את זה. השיטה הכי טובה לעבוד עם התבנית הזאת. מה שבעצם אני עושה, אני הופכת, ותראו איך העוגה שלי יפה, תראו איזה עיגול יפה באמצע, זה הצד ההפוך של העוגה. אפשר להשאיר את העוגה ההפוכה ולקשט ככה, אני הופכת עוד פעם, זה נוח לי. אם זה קשה לכם, תראו איך אני שמה יד והופכת את העוגה בשלמותה. אם אתם, זה קשה לכם לעשות את הפעולה הזאת, אז תקפיאו את העוגה, תדאגו שתהיה אבן ויהיה לכם יותר קל לעשות אותה, ואני מעדיפה לעבוד על הצד הזה שהוא עררי יותר ויותר ככה מעניין. יש לי כאן שתי כפות של שוקולית עם חצי כוס מים, ואני פשוט שופכת כזה על העוגה ואני מרטיבה אותה. אני בעצם רוצה שתהיה יותר עסיסית, שזה יחלחל, שיהיה יותר טעם של שוקולד. אני מאוד אוהבת עוגות שהן כאלה רטובות כאלה, שהן מלאות בטעם. אם אתם רוצים את זה יותר מריר ויותר כזה למבוגרים, אז תשימו שתי כפות קקאו, ואז תשימו כזה עם חצי כוס מים רותחים, ו אז תשפחו ככה מלמעלה, ואם אתם רוצים את זה ככה ממש כבד, אז אפשר גם שתי כפות של קפה, נמס או דפקת קפה ככה, שזה מר, בלי סוכר, ולפזר מעל. אז העוגה שלי נותנת לה כמה דקות ככה לקבל ולספוג עליה את כל הרוטב, ואני עוברת עכשיו לממרח שוקולד. אני אוהבת להשתמש בממרח פסק זמן, אפשר לשים פה נוטלה, צ'יקוטה, איזה ממרח שאתם רוצים, משהו שאתם אוהבים, לא חייב להסתבך עם להכין גנה. מה שאני עושה בארבע עמדות, אני שמה ככה כמות נכבדה של שוקולד, כי שוקולד זה החיים ושוקולד זה הכי טעים בעולם, ואני לאט לאט פותחת את העמדות האלה ומורחת עליהם את כל, על כל העוגה. ובעזרת סכין חלקה ועדינה, אני מתחילה ככה לפתוח את השוקולד שלי ולחבר את כל העמדות שלי לעמדה אחת,
שימו לב, לא צריך יותר מדי להתעסק עם העיצוב, אנחנו עושים את זה פרי סטייל, מהיר, יפה כזה, כיפי, זה טעים, זה ממרח שוקולד, אנחנו לא עושים אותו חלק, אני אראה לכם את זה ממש, איך גם אחר כך אני עוברת עליו עם כפית ויוצרת בו עוד יותר שקעים ועיצובים. המטרה שלי פה היא באמת למלוא את הכל בשוקולד, אני מורחת גם על הדפנות, גם מסביב, ועכשיו תסתכלו, אחרי שמרחתי על הכל בעזרת כפית, אני יוצרת כל מיני כימורים כאלה, שפיצים כאלה, על כל ארוגה שלי. אני רוצה את זה, אני רוצה את המראה השובב הזה. אם ממש בא לכם לקחת עכשיו איזושהי דיסקית או איזושהי משהו ולהחליק את הכל איזשהו עיצוב יפה, גם אפשר. יש לי כאן 100 גרם אגוזי לוז כלואים, שזה סופר טעים וסופר משדרג. מה שאני עושה עכשיו, אני מפזרת בעדינות, אני פותחת אותם ככה יפה על כל העוגה שלי, ואני ממלאת ככה את כל החלק העליון של העוגה הזאת באגוזי לוז שבורים. זה פשוט עוגה מושחתת, קלה, בקל אתם הופכים אותה לעוגת יום הולדת, אתם הופכים אותה לאיזה קינוח ראווה בסוף הארוחה. זה כזאת עוגה מדהימה. וסיימתי לקשט את העוגה, אני רוצה להראות לכם איך היא נראית אחרי, תראו זה יפה זה, איך היא גבוהה, איך היא מלאה ככה בשוקולד, איך כל הפריסטייל הזה של המריחה מוסיף. אמרתי לכם, לא תמיד צריך ככה להיות סופר מקצועיים, גם אם אתם חובבנים לבית ובא לכם, תראו איזה עוגה, אימא לה, אבא לה, סבתא לה של עוגה. אגב, אפשר להוריד את האגוזים אם לא בא לכם, או לשים משהו אחר. יונתן שלי לא אוהב אגוזים. אני לא מורידה, אני פשוט אוכלת לו את האגוזים שלו, כי לי אין לי בעיה לאכול אגוזים. אז רק שתדעו גם את זה, ועכשיו אני רוצה להראות לכם את העוגה מבפנים. אני רוצה להראות לכם פרוסה הבא, שווה של עוגת שוקולד. אז תראו מה שאני עושה. אני פשוט מתחילה לחתוך את העוגה הזאת. שימו, כל חתיכה היא חתיכה, כן? זה חתיכה עם נוכחות. אז לא צריך לחתוך עכשיו רבע עוגה ענקית, אבל כשחותכים פרוסה, אז זה יפה שיש כזה, גם כזה גוזים מלמעלה, וגם את הציפוי, וגם הכל ביחד. אגב, את העוגה הזאת תשמרו במקרר, בגלל שיש לה כזה את כל הציפוי של השוקולד, אפילו תשים אותה בתוך קופסה. והמתכון הזה הוא מתאים גם לשתי אינגליש קייק, גם לעוגה כזאת מרובעת בתבנית ככה קלאסית, כאילו זה מתכון קלאסי להרבה תבניות. ותראו עכשיו את העוגה, שתראו איזה פרוסה יפה. איזה יפה זה שהעוגה ככה כאה, יש לה כזה טעם טוב של שוקולד, כל הציפוי הזה של הממרח שוקולד. ממרח שוקולד זה טעים, שימו, אין מה להגיד. ואני חייבת להראות לכם איזה ביס מושלם של עוגה יש פה. פשוט מטורף. תודה רבה שצפיתם שוב פעם בסרטון שלי. אני אליה ואני כאן תמיד עם התכונים והתכנים הכי טובים שיש. אני מזמינה אתכם גם להצטרף לקבוצה שלי. אנחנו פותחים קבוצה חדשה, מחזור חדש של בנות שנרשמות לקורס ההתכוננות הדיגיטלי שלי. בעצם הקורס הזה מיועד לכל מי שרוצה לעשות מקפצה, לעבור לשלב הבא שלה, לדעת להכין עוגות פחושות טובות, עוגות גבינה יפות, לדעת להכין עוגות רעבה, פחזניות, אקלרים, אפילו עוגיות פשוטות, אבל שהן יהיו טובות, שהן יהיו ברמה של קונדיטוריה, שיהיה טעים. הרבה פעמים מכינים, אני מכירה איזשהו שמכינים עוגיות ואף אחד מהבית לא אוכל אותם, ואז חבל. אז אין טעם להכין אוכל שלא אוכלים אותו, גם עלי בבית וגם בסרטונים האלה. אני מכירה לכם רק דברים שאצלי בבית הילדים שלי אוכלים, המשפחה שלי אוכלת, ובגלל זה גם מצליח, בגלל זה אתם אוהבים את זה. אם אני אכל לכם פה איזה משהו שאנחנו לא אוכלים, אז זה לא יעבוד. אני מאוד מאמינה בזה שבסוף העבודה צריכה לצאת טעימה. עובדים קשה, האוכל טעים הוא נגמר. לא צריך לעבוד קשה ושזה יישאר פה. ולכן אני ממליצה אתכם לבוא, להצטרף לקבוצה שלנו. יש לי שתי מקומות אחרונים פנויים, נרשמו לנו כבר 37 אנשים. אנחנו מתחילים עכשיו, ממש עכשיו. אז כל הפרטים כאן למטה בתיבת המידע. אני מחכה לכם, כל מי שרוצה לעשות מקפצה ולבוא להיות מלכת הקינוחים, אלופת המטבח ולא יודעת מה, מוזמנת אלינו. יאללה, נפגש. ביי ביי.